יש. היי, מי זה הבחור הזה פה שעומד מחוץ למגורי השומרים של העיירה הקטנה מורטל? זה בנור. מורטל used to be a quiet place. זה בנור. World used to make sense. בנור, למה אתה אומר דברים כאלה, בנור? בוא נדבר איתך. אתה best warrior in mortal. אתה רוצה להילחם איתי? אתה רוצה להילחם איתי, אוקיי. בנור, זה נראה כאילו אתה מפסיד, בנור, אני הורדתי לך הרבה מאוד חיים, ואתה לא הורד לי כמעט כלום, מה זה? איך איתך? כל השומרים אפילו מסתכלים עליך מפסיד, אתה אפילו לא שומר. אפילו לא שומר, בנו, למה אתה מחוץ למקורי שומרים? תיזהר לו ליפול מהקצה. בנו מת. אוי, לא. לי בכלל לא אכפת, כי אני צופה ברייפ של דולפינים. אוקיי. מה בנור? מה אתה רוצה? תן לי את הכסף. וואו, הרווחתי 200? אני חושב שכדאי להדגיש שהדולפינים מרצעים את המעשה. אור, אל תדבר, אור. אני אפסיק. בנור, רגע, אתה... יואו, בנור. אף אחד לא מנס דולפינים. זהו. איך הייתי חבר טוב אליך, בנור? חמוד שלי. חמוד שלי!